שלום, אני פטל, ברוכים השבים לאוקטופס טראבלר. מה זה פעם הקודמת שהקלטתי? עבר די הרבה זמן, באמת. העליתי קצת רמות, תראו עכשיו כולם אצלי ברמה 73. אולי יש כאלה שהם אפילו רמה 74 ואני לא כל כך זוכר. ועכשיו אני הולך קצת להתקדם עם קצת דברים שנשארו לי לעשות. בואו ננסה להזכיר לעצמי מה נשאר לי לעשות. יש לי כרגע 1, 2... שלושה, ארבעה סיידקווסט פתוחים, אבל יש לי עוד כמה סיידקווסט שעדיין לא התחלתי אותם אפילו. הסיבה שאני כאן זה בגלל שיש את האיש הזה שלא הייתי יכול ללחם נגדו לפני שאולבריק היה ברמה 70, ואני לא יודע מה מסתתר מאחורי הדלת שלו, אז בואו ננסה. It's a good day for battle. The battle is truly joined. חרב? אחלה זה יש לו חרב שהוא כל הזמן מפספס בה. The battle is truly joined. כידון? כן, לא יפה, הוא גם לא רגיש לחרב. The battle is truly joined. אחת, שתיים. כן. רגיש גם לקרח. אז האחרון שלו זה נשק כלשהו, אבל לא יודע מה. אאו. אחת, שתיים. ייי, שברתי אותו שוב. עכשיו לכמה תורות, כל התקפה שפוגעת בו גם תהיה קרח, שהוא מגיש לקרח. אוקיי, בואו ננסה, והפעם אני מקווה מאוד שאתה לא תפספס. טוב שם שלו כבר אדום. יש. בוא נראה מה מסתתר לך בבית. הדמויות שאני לא מכיר, רגע, אין לי טריון אצלי, נכון? אחלה, זזל. אז אני אחליף את הנית בטריון. אז קודם כל בוא ניקח את התיבה הסגולה הזו. אני לא יכול, כי האישה הזאת עומדת בדרך. אוקיי, אז קודם כל בוא נלמד על אנשים ואז נראה מה זה. 96%, אני לא עם אלפין, אז היכולות של... הילד הצעיר הזה בטעות מאמין שהאבא שלו הוא סבא שלו. מסיבה כלשהי אף אחד לא תיקן את הטעות שלו. בוא נגנוב ממך. בוא נלמד עלייך. הנחה בפונדק. כשהיא באה לראשונה להערה הזאת כרקדנית מתחילה, היא מיד תפסה את עינו של איש מקומי שהציע את... ביקש את ידה לנישואים. היא הסכימה לשניהם היה ילד מאוחר יותר והם חיו ביחד בשמחה מאז, למרות העובדה שהוא יותר מ-40 שנה מבוגר ממנה. בוא נגנוב ממך. קשת חדשה. בוא נדבר איתה. לא הרבה אנשים קיבלו את הנישואים שלי, אבל אני אף פעם לא הייתי שמחה יותר. אף פעם לא עזבתי את העיירה הזאת, אבל אני אשמח לטייל עם אבא וסבא שלי. לכן הוא חושב שהוא סבא שלו. ראית את הבן שלי? לא הנכד שלי, הוא הבן שלי. אוקיי. בוא נתחיל כזה דבר. גייד. תודה. בשביל זה עשיתי זה. בוא נשמור לפני שאני עושה את השגיאה. 96% זה לא כזה נורא, אבל זה עדיין...
לא 100%. אני לא רוצה להרוס לעצמי את המוניטין. אוקיי, הצלחתי וקיבלתי נשקים חדשים למכירה. אשר זקן חי במרסלים עם אשתו ובנו. הוא בילה את רוב חייו לבדו, הוא מאמין שהוא יוכל לחיות. שישחי את רוב, שאר חייו גם בבדידות. עד שיום אחד הוא התאהב ברקדנית המטיילת הזאת שהופיעה בפונדק. והציע לה אחרי מערבולת של חיזורים. בוא נראה מה, אם איך זה נקרא? הנשקים האלה שווים. מן הסתם לא, אבל עדיין. רגע. אוקיי, חשבתי שאני לא חושב. לא יותר מדי שווים. אוקיי, אז זה דבר אחד שאני נשארתי לעשות, שהצלחתי לעשות. דבר הבא. בואו נתחיל לעשות סיידקווסטים. אני בטח גם שיניתי מלא דברים בדמויות, אבל אני לא זוכר מה היה לפני, מה היה אחרי. אז סטריון יש הסקנדרי ג'וב שלו זה הלוחם. היא עדיין הציידת, נראה לי שזה היה גם לפניכם. עוד ריקור, רון בלייד זה שיכול לעשות הרבה אלמנטים, שיכול להפוך מתקפות פיזיות לאלמנטים. והוא הוורס מאסטר, שזה הרבה פעמים דברים עם נשקים. אני רק לא בדיוק זוכר מה זה הדבר שאני צריך לברר, כי בדקתי את זה מזמן מאוד. היי, דמות חדשה. ילדת פרחים. מוכרת פרחים שיצא לעולם המסוכן כדי לסכן לחיים מסוכנים. What? ומסכנת את חייה ואת זרועותיה כדי להשיג את הפרחים המושלמים ללקוחות שלה. בין אם זה לחגוג לידה של ילד או להתאבל על לכתו של האדם האהוב, אפשר לסמוך עליה שתייצר את אוסף הפרחים המושלם. זוהי הקריאה שלה, וזה קשור לסיידקווסט שאני בדיוק מדבר עליו. קודם כל בואו ננסה לגנוב ממנה. Mind me always, פרחים נדירים ביותר. כן, שזה בדיוק מה שאני צריך. Gracious me. תנסה לא להיות מופתע כשאתה תשמע את זה, אבל יש לי פרחים מאוד נדירים היום. תראה את Mind me always הזה. בדיוק מצאתי את האחד הזה גבוה בערים. היי, קדימה, תתנהג כאילו אתה מופתע. טוב, בינתיים אני הולך להחליף את סריון בחזרה בהנית, כדי שאם יהיה לי קרבות אתם יודעים מה, אם אני כבר כאן, השגתי קצת נשקים במגנבות האחרונות, בתוך הבית ההוא. אבל אף אחד מהם לא שווה יותר ממה שיש לי כבר. נראה לי שאין לי משהו אחר לחפש פה בויקטורס הולו, ולכן אני אלך לסייד קווסט של אוגן, האפילוג של אוגן, שזה נמצא בנורת'ריץ'. עכשיו, גנבתי את הפרח שהוא היה צריך, אני לא כל כך זוכר בדיוק מה זה היה, אבל הוא רוצה לשים את הפרח על הקבר של אשתו או משהו כזה. רציתי להביא לפרחים, את הפרחים האהובים לקבר של אשתי, אבל נראה שהם לא גדלים כאן יותר. הם נקראים Mind Me Always, לתת לו את ה-Mind Me Always, כן. זה Mind Me Always. אשתי אהבה את אלה הכי ביותר, תודה לך. מליסה, אני סוף סוף בבית. זוכרת כמה את אהבת את כשהמיין מיולו איזה פורחים? אני סומך, לא. אני הגשתי לך
אוסף של כאלה כשיצאתי לך ניסויים, כשעמדתי בשדה הזה, בשדה או מחוץ לכפר. את לקחת אותם, והחיוך שלך היה בהיר יותר מהשמש. לא עובר יום שאני לא חושב עלייך. אני הלכתי, שוטטתי כל הזמן הזה, חיפשתי סיבה להמשיך לחיות. ואני חושב שסוף סוף מצאתי אותה. אני הולך להמשיך לעזור לאנשים כמרפא לעוד קצת זמן. אז אני לא אבוא להצטרף אלייך מהר כמו שחשבתי. אני מקווה שאת תשמרי עליי ותחכי לי שאני אבוא אלייך. עוד דבר. יש מישהו שהייתי רוצה להציג בפנייך מתישהו. אני מקווה שאת לא אכפת לך שאני אביא אותו לכאן. אלפין, בטח. הוא מי שהזכיר לי מה זה באמת אומר להיות מרפא. כן, אלפין. כאילו אם הייתי פה עם אלפין זה היה יכול להיות מצחיק, אבל... מלא כסף ודאבל טומהוק, זה נראה כמו נשק. זה בטח נשק גרזן אולטימטיבי. או גרזן או נשק שמתאים לאלפין, ספציפית. או שזה פשוט גרזן שדף פחות טוב ממה שיש לי. התקפות רגילות פועלות פעמיים, מעניין. אולי ניתן את זה לך, זה יחליש אותו, וואו, זה יחליש אותו בהרבה מאוד פיזית. אותה זה יחליש רק בקצת פיזית. אבל זה יחליש אותה די הרבה באלמנט. מה איתך? אותך כמה זה יחליש? גם יחליש הרבה. טוב, אולי אני לא אביא את זה, למרות שזה יכול להיות ממש מגניב הקטע של להתקיף פעמיים התקפות רגילות. אוקיי. הסייד קווסט הבא. צריך ללכת ל... אברהולד. הסייד קווסט שאני הולך לעשות עכשיו זה קינג קל. בואו נזכיר לנו מה הסייד קווסט הזה אומר לנו. אני רוצה לשים סדרה של הצגות שיביאו אושר לאנשים, אבל המחיר גדול מדי. אז אני צריך ללכת, אם אני הבנתי נכון, אליו. רגע. מי זה? אחד משני אלה. אני חושב שזה הוא. הבעיה שהיה פה עוד מלווה והוא כרגע מלווה על ידי, איך זה נקרא? פרימרוז, אז אני לא יודע על מי מהשניים האלה מדובר. בוא ננסה אותו. רגע, לפני שננסה אותו בוא נדבר איתו. יש בתיאטרון אין ספור אפשרויות, אי אפשר לשים אותו בבניין מעט. זה... גם הגדולה שהבמה שלנו, אני יודע שאנחנו... או לבמה גדולה יותר, כן, הוא רוצה ללכת לבמה גדולה יותר, אז זו הוא. הוא גם נראה לי לא היה פה בהתחלה. וחזרה למרסלים. ודבר איתו. תמיד איזה השחקנים... או-או, לקחתי את האחד הלא נכון. לא, דיברתי עם הבן אדם הלא נכון. ברוך הבא, אז אתה המנהל של התיאטרון שעל ההר, שאנחנו שמענו עליו כל כך הרבה. אתה מכיר את התיאטרון הצנוע שלנו, הוד מלכתך? זה כבוד שאני לא הייתי חולם עליו. כלל וכלל לא. אני מרגיש רווחה שאתה כאן להסתייע בך. אתה מבין? אני חשבתי על בידור חדש לטובת האנשים שלי. והרעיון של סדרת השגות הוא עלה בפניי. זה נפלא לשמוע עוד מעלתך. אבל להכין במה ולאסוף את כל מה שאנחנו צריכים יעלה די הרבה. העניין הוא ש... הנושא הזה זה נושא שחייב להתקדם מהר. אני מבין. אם כך, אולי אני אציע משהו כזה. עליהם איך לטפל בבעיה. חשבתי שזה... חשבתי קצת שזה היה אפשרי לעשות במה ככה עם רק קצת חשיבה יצירתית. כן, עוד מעלתך, הבמה והאביזרים הם רק כלים כדי לעשות את האשליה קל יותר לשמור על האשליה, שיהיה קל יותר לשמור על האשליה. אבל השחקן מיומן צריך
לא צריך אף אחד מהם כדי לרכוש את לב הקהל שלו. אז אנחנו באמת נספק חלל בשביל לעשות את ההופעות על ידי שחקנים טובים. אם אני לא טועה, עוד מעלתך, נראה שהמשאלה שלך היא לעשות יותר מהצגה אחת. אולי כדי שתספק לאנשיך לא רק את ההנאה של לראות תיאטרון נפלא, אבל גם את האושר של לייצר תיאטרון נפלא. לייצר תיאטרון נפלא. האושר בלייצר תיאטרון נפלא בהחלט. זה משהו שלא חשבתי עליו. כן, ההנאה שבתיאטרון היא לא רק מוגבלת להיות בקהל. רק להסתכל על אנשים אחרים מציגים ושום דבר אחר, זאת חוויה שרק חצי מה... זה לחוות רק חצי מהאושר שהתיאטרון יכול להציע. לתת לאנשים הזדמנות לא רק לצפות בתיאטרון גדול, אלא גם להשתתף בו כשחקנים, כותבים, במאים, ובתהליך לתמוך בפיתוח המיומנות האומנותית שתוכל להמשיך לתמוך בתיאטרון גם כשנמשיך. שום דבר לא ישמח אותי יותר מאשר להיות יכול לפתוח את הדלת לעולם התיאטרון לעוד אנשים. ואני חושב, ואני לא ארצה יותר מאת הסיוע שלך בנושא הזה. כבר ההצעה שלך הייתה יקרה מפז. ביחד אנחנו נעשה את זה, נהפוך את זה לעידן התיאטרון. כבר החלטתי על נושא של ההצגה הראשונה למעשה. בהחלט עוד מעלתך. הוא שואל, כן, באמת עוד מעלתך? מעלתך? ההצגה של המטייל? את חייבת לספר לנו על ה... אתם חייבים לספר לנו על הטיולים שלכם, המטיילים הטובים שלי. ההצגה עלינו. בעניינים נגיד באוקטופס טראבלר 2 אפשר לראות את ההצגה הזאת. אתם הלכתם, טיילתם ברחבי כל היבשת. ההרפתקה הגדולה שלכם בוודאות תהיה נושא להופעה הראשונה שלנו. שמונת הסיפורים של שמונת המטיילים, כל אחד הולך בדרך שהגורל הראה בפניהם. אני חושב שהסיפור שלכם יהיה סיפור שיתפוס את לבבות האנשים. $30,000. אני מאמין שנוכל לתת לאנשים הזדמנות לגלות את ההנאה האמיתית של לשחק על הבמה. זאת תהיה ההפקה הכי טובה שלי אי פעם. אוקיי, הדבר הבא, לאלטסדם. זה דבר, לא, זה ריפל טייד. זה דבר שאני חושב ש... אם הייתי זוכר קצת יותר טוב, אז הייתי מצליח את זה בקלות. זה קשור לסייד קווסט. אגב, זה האחרון שנשאר לי פתוח. יש לי גם את סקדשיפ, כן. אז זה המפחיד ההוא. זף ומרצדס אחד. אח שלי רוצה לשלוח מכתב לבחורה שהוא אוהב את ספרים, תוכל לעזור לו, נכון? אם הייתי זוכר, הייתי אומר, היי, השם מרצדס מוכר לי. זאת הסיבה שמרצדס הייתה דמות שפגשתי בסיפור של סיירוס, בפרק הראשון שלו. זאת הספרנית. שלום, איך אני יכולה לעזור לך? אם אתה רוצה לשאול ספר, אתה צריך למלא את המסמכים. אני כרגע קוראת את ההמשך של האחד הזה, להביא את המכתב של זף. מה אתה אומר? סליחה, מה אתה אומר? זה מכתב בשבילי, אני תוהה מי זה יכול להיות. מרצדס יקירתי, מה שלומך? עברו 8 שנים מאז שעזבת. מתי שאני סוגר את עיניי, אני מדמיין איך ימייך כל כך רחוקים, איך את מבלעת ימייך כל כך רחוקה ממני. זוכרת שהיינו קוראים ביחד בקלירברוק? זף.
היינו מחליפים את הספרים האהובים של עלינו. מה שנתת לי השאיר עליי רושם כל כך חזק. זוכרת את ה... מה זה ווטר בלום? ששולות מים, אני חושב. אני יודע שאהבת אותם כל כך. להיות איתך גרם ללב שלי להרגיש מלא. אז כשהגיע הזמן, לא יכולתי פשוט להגיד להתראות ולהתחרט על כך אחר כך. לא, והתחרטתי על כך אחר כך. גם אני. מאז הפכתי להיות המרפא של העיירה. מה את עושה? איפה את? בטח החצי השני של המשימה יהיה לתת לו את המכתב משלה, כי קראו לזה אחד. אני בטוח שהיו לך זמנים קשים בשנים האחרונות, אבל אני מקווה שהימים שלך היו מלאים בשמחה. היו גם מלאים בשמחה. אני מתגעגע אלייך ורוצה ומאחל לך את הטוב ביותר איפה שאת לא תהי. ויש לי הרבה ספרים טובים לספר לך עליהם. זף. תודה לך, תודה לך. אני לא יכולה להתחיל לספר לך כמה אני מודה לך. להגיד לך את האמת, אני מתגעגעת אליו מאוד, גם כן. ניסיתי לכתוב לו מכתב מעצמי, אבל... חיבדתי אותו בספר ואף פעם לא שלחתי אותו. תוכלי להביא לו את זה? מה אני צריכה... מה אני אעשה? או זה כלום, בבקשה תשכחי מה שאמרתי. לא, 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 אני הולך לחטט. ואז מתחיל קווסט 2. אני צריך לגנוב לה את זה? אני צריך לגנוב או לקנות ממנה את זה. זאת אומרת, בחסרה, לתריון. זה נראה לי שזה, אולי אני, או שאני אחפש את זה בספרייה, אבל בכל מקרה, נו, אני עוף לי מהדרך. תודה. תריון תחליף את הנית. גניב גנוב, תריון הולך במקום. מכתב ממרצדס. מוד מאפ בחזרה לקליר ברוק. אופס, זה הבית של אלפי, אני רוצה את הבית של זף. לתת את המכתב. אז מה מפריע לך היום? אם זו תרופה שאת צריכה, אז לא? אז מה אם כן? מכתב בשבילי? מכתב בשבילי? בוא נראה מה הוא אומר. זף היקר. אני מקווה שהמכתב הזה ימצא אותך בבריאות. עברו 8 שנים מאז אותו היום. זאת אני מרצדס, אתה עדיין זוכר אותי? מרצדס? אני ספרנית באקדמיה המלכותית. אני מבלה כל יום מוקפת בספרים. זה כמו חלום שהתגשם. אולי התרחקתי מקליר ברוק, אבל תמיד רציתי לראות את החלום שלך מתגשם. אני בטוחה שאתה מרפא מעולה עכשיו. תמיד שקר לי, אני חושבת על ללכת אליך לבדיקה. לא כשקר לי, כשאני חולה, כאילו. אני לא יכולה להאמין שעברו 8 שנים מאז אותו היום. והפעם, כל הזמן הזה, היה משהו שרציתי להגיד לך. אני מתגעגעת אליך, זף. אני חושב שהחלק השלישי יהיה להביא אחד מהם אל השני. יש כל כך הרבה ספרים טובים שאני רוצה לספר לך עליהם. מי פעם אני אחזור לקליר ברוק? אני רוצה לקרוא שנקרא אותם ביחד. מרצדס.
מרסדס, אני תמיד זף. או לא, היא באה. ממוריאל אקס. אח שלי חזר לעצמו. מבוגרים כאלה טיפשים לפעמים. אם מביאים מישהו, למה הם לא יכולים להגיד את זה? היא, בוא נגנוב לך. אני לא יכול לגנוב כי יש לי 99 מהדבר הזה. אז איפה הם? אין הם. היה לי קצת זמן חופשי מהעבודה, אז החלטתי לבוא לבקר. כשאנחנו כאן ביחד, זה כמעט כמו, כאילו לא, הזמן לא עבר בכלל. היום הוא יום כל כך יפהפה. כשאני גומר לעבוד, אני מתיישב כאן וקורא ביחד. אנחנו יושבים ככה וקוראים ביחד. או, סליחה, היית צריכה משהו? אוקיי, בוא נסתכל שאני לראות כמה סיידקווסטים יש לי סך הכל. יש לי כרגע אחד פתוח שזה אחד עם הזאב שאני צריך לעשות אותו עוד מעט, הבא, אבל בוא נספור כמה סיידקווסטים יש לי. 98. יש לי 98 קווסטים ולמיטב ידיעתי יש 101 קווסטים במשחק. ויש קווסט אחד שאני יודע איך להשיג, שהוא יביא אותי לדעתי לעוד קווסטים אחר כך. זאת אומרת שלדעתי סיימתי את כל הקווסטים שאני יכול כרגע לעשות, חוץ מת הזאב המפחיד הזה שאני יודע איך לעשות בפעם הבאה, כי פה נגמר המשחק שלי. זה אולי הפרק קצת קצר, אני לא בטוח, אבל פעם באה אני הולך לנסות להילחם נגד הזאב, מקווה שהפעם אני אצליח כי התחזקתי קצת מאז. ואז אחר כך אני אתחיל את הסייד-קווסטים האחרונים, שיוביל אותי לעוד כמה בוסים. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.